שבוע טוב מתחיל עם בננה, כך פסקה נחרצות באוזני דודה חנה. מה פתאום, אין מצב, ככה דוד יהושע, אין כמו תפוח לתחילת השבוע. בסוף כל שבוע סער הוויכוח, חנה, בננה, יהושע, תפוח. ואני מעת בוקר ממש משתגע, בננה, תפוח, אני לא יודע. אשאל את שכננו אדון פילוסוף, אולי להחליט יעזור לי סוף סוף. כי אדון פילוסוף כידוע חכם, שיודע הכל יותר טוב מכולם. הקשתי בדלת חזק, טוק טוק טוק, פתח פילוסוף, מבליע פיוק. ראיתי שזה החיקיץ משנתו, אך כלל לא היססתי, שאלתי אותו, בננה, תפוח, תפוח, בננה? אמור מי צודק, יהושע או חנה? אדון פילוסוף קימת את מצחו, חשב וחשב וכחכח בגרונו. אכן לא פשוט, בננה, תפוח, הרי כאן אגוז קשה לפיצוח. הואיל להמתין כשנה או שנתיים, ואני אחפש בספריי בינתיים. חשבתי בלב, שנה או שנתיים, קשה לחכות אפילו יומיים. ספרים הוא אמר, גם לי יש ספרים, עם תמונות ובדיחות והרבה סיפורים. הכל שם כתוב, רק צריך אורך רוח. בננה אמצא שם, אמצא גם תפוח. הלכתי הביתה, ספרים שם חרשתי, שבועיים הלעלתי, נברתי, חיפשתי. לילות לא ישנתי, כמעט לא אכלתי, דרשתי, יגעתי, אך כלום לא מצאתי. לא בננה, תפוח, בטטה או שום, במילים אחרות לא מצאתי מאום. עייפתי, נואשתי, ביקשתי לנוח. נמאס לי בננה, נמאסת תפוח, אכזבתם ספריי, גם אדון פילוסוף. איך הרגיע נפשי, אבקר את הקוף. ידידי שבג'ונגל ישמח שיבוא, ואשאל מה נשמע, ואשב לצידו. ארזתי מגבת בגדים ופיג'מה, קניתי כרטיס טיסה לפנמה. שם גר לו בג'ונגל צ'ימפנגו הקוף, ליד עץ המגנוליה עם בנג'ו וטוף. הגעתי עם שחר לעיר פנמה, בירת המדינה אשר שמה הוא כשמה. לג'ונגל המשכתי בטקסי ישן, שקרתה בשבילים ופלט רוב עשן. הגעתי לעץ המגנוליה סוף סוף, לצילו שם המתין לי צ'ימפנגו הקוף. כאילו מראש בליבו כבר ניחש שהנה קרב המפגש המרגש. לאחר תפיחות גב, חיבוקים ונשיקות, ישבנו יחדיו להחליף חוויות. ותוך השיחה, כי בדרך אגב, סיפרתי עד כמה אני מאוכזב. ממה התאכזבת? שאלני הקוף. מספריי עניתי, ומאדון פילוסוף, שלא פסקו דין בין יהושע לחנה, אם לבחור בתפוח או רק בבננה. צ'ימפנגו צחק, מדוע לבחור רק בין אם לבין או, כשיש פתרון פשוט ומושלם, בשביל מה אם או, כשאפשר גם וגם. ועוד הוא שאל, על מה ומדוע לאכול את הפרי רק אחת לשבוע? וכדבר קלישאה נפקחו הזיניי. אתם תפסתם את זה רבותיי? על מה התנצחו יהושע וחנה, כשאפשר גם תפוח וכן גם בננה, שניהם טעימים ובריאים כידוע, וראוי לאוכלם מדי יום בשבוע. חזרתי הביתה מבסוט עד הגג, עליז ושמח ממש כביום חג. בדרך קניתי בשוק הירקות ארגז תפוחים וארגז בננות. מאז בכל בוקר ובכל צהריים עשיתי מנהג לאכול מן השניים, תפוח תחילה ואחר כך בננה, לשמחת הדודים יהושע וחנה. יום רדף יום, חלפו כשנתיים, פעמון הכניסה צלצל פעמיים. פתחתי, עמד שם אדון פילוסוף, כחוש, חלשלוש, כל כולו רבע עוף.
מצטער, כך אמר. הרמתי ידיים, חיפשתי לשווא, שרפתי שנתיים. לילות כימים הוגעתי מוחי, לא הגעתי לכלום על אף כל חוכמתי. תפוח, בננה, בננה, תפוח, אין לי שמץ מושג, תיקחני הרוח. אדון פילוסוף, אנא סלח, אנא מחל, איך שכחתי ממך, לא ברור כלל וכלל. לשווא כה יגעת, למותר כה טרחת, מזון ומשקה, ממך חסכת. ימים ולילות בזבזת, שנתיים, בעוד שאני כאן זולל בינתיים. תפוח, בננה ועוד פרי לרוב, אנא סלח אדוני, זה לא טוב, זה לא טוב. שתי קפה ופירות מלוא הסל, אדון פילוסוף הסתער ואכל. בננה, תפוח, פיטנגו ומנגו, בזמן שאני מספר על צ'ימפנגו. תראה איך פתר בלי הנד אפתיים, בעיה שהעיקה עליך שנתיים. הטיח אגרוף במצחו פילוסוף, מה שווה חוכמתי אם מביס אותי קוף? לא נורא, עניתי, גם חכם באדם, החוקר סוגיות ברומו של עולם, לעתים כשנדרש לעניין כה פשוט, כתפוח בננה או סתם איזו שטות, מתקשה לנתח דברים עד הסוף, בנושאים שברורים ונהירים לכל קוף.